ואצלנו אחרי שנים ארוכות של מאבקים, בימים אלו נשלמות עבודות הפינוי של משטחי האסבסט מקיבוצי הגליל המערבי. מדובר אמנם בניצחון לארגוני הסביבה והפעילים הירוקים, אולם עבור חולי סרטן רבים שנשמו את הסיב הרעיל במשך שנים ארוכות, זה מעט מדי ומאוחר מדי. הנה הכתבה של עידו דגן. זה האסבסט. עשרות חולי סרטן שנתגלו ומאות דונמים של אדמה נגועה באסבסט מסרטן הפכו את הגליל המערבי לאזור סיכון לאומי. גם בתוך הקיבוץ וגם במטעים שלנו עשו דרכים מאסבסט בכמויות גדולות. בקיבוץ קברי עבודות פינוי האסבסט בעיצומן. מתחת אדמה, פוחרים בזה ויוצאים אסבסט. אתם שלא נכנס סיבים אסבסט. שמים אותם בתוך גנדולה, מהגנדולה מעבירים אותם לדימונה. מתלבשים, שמים מסכה, נכנסים בפנים, מרטיבים את השטח לפני העבודה. שמים את העבודה, מכסים את השטח, מרטיבים מלמעלה, נכנסים למקלחת. עבודות אלה הם חלק מפרויקט פינוי האסבסט מהגליל, שעלותו הכוללת כ-300 מיליון שקלים. מחצית הסכום במימון המשרד להגנת הסביבה. אף אחד לא הקשיב לנו, המדינה שתקה, ועדות, כולם שתקו, ואנחנו נכנסנו לבתי משפט כדי לעורר כל המדינה ואת הממסד קצת ממקומו. הם קנו בתמימות רבה את החומר, אף אחד לא ידע שזה מסוכן. הסיבים הם מיקרוסקופים, הם כל כך כל כך קטנים, שמגיעים לפעמים עד 10 קילומטר ממקום התפוצה שלהם, והם חודרים לנשימה, הם ננעצים ברקמות, והגוף לא מסוגל לחלות אותם. לכן יכול להיווצר סרטן. למרות ההתעוררות של הממשלה, שבאיחור כמה עשורים השכילה לטפל במפגע הסביבתי הגדול בתולדות המדינה, לא מעט קורבנות נגבו עד היום בשל הזיהום. בקברי יש הרבה חולים כתוצאה מהאסבסט הזה. יש גם כאלה שנפטרו לצערנו מהמחלה. אבא שלי חלה בסרטן של אסבסט, בריאה. גילינו את זה לפני שנה וחצי, אחרי שהיה לו קשה לנשום. אבא שלי היה בן אדם מאוד מאוד בריא, קיבוצניק אמיתי מכל הבחינות. אך לא פחות מכך, בשל קשר השתיקה. זה הכבוד הכי גדול, היה לעבוד עם אסבסט. אז הייתי בטוחה שאף אחד לא באמת יודע את זה. אבל אחרי שראיתי כל מיני כתבות ודברים כאלה, זה מאוד מרתיח לדעת שבאמת ידעו את זה ודחקו את זה לפינה. אמנם הפעילים הירוקים בגליל יכולים לטפוח לעצמם על השכם, על הישגם הגדול ביותר. אך הערכות מדברות, כי תהליך טיהור הגליל המערבי לעולם לא יסתיים. לא צריך לשלוט את אנשי הגליל המערבי. זה אף פעם לא יהיה נקי. איך אומר לי המומחה שלנו? It will never be asbestos free. שלום לליאורה אמיתי, מנהלת שותפה בעמותת אזרחים למען הסביבה בגליל. שלום נטלי ושלום רב לצופים. זהו, אנחנו יכולים כבר לנשום לרווחה? לא, ממש לא. אני... חושבת שהרבה מדי תושבים במחוז הצפון לא יוכלו לנשום לרווחה בקיץ הקרוב, וכבר כעת חלק מהם ממש נחנקים בסמוך לאתרי פסולת כמו זה שאני נמצאת בו כעת, ונשרף כל הזמן או נשרף חדשות לבקרים, והקוקטייל של החומרים המסוכנים שנפלטים בזמן השריפה הוא כל כך מסוכן וגם לא ידוע למדע עד היום, אבל הוא בהחלט מסוכן ומסכן את התושבים ברמה של הנשימה. וחוץ מזה, הוא מסכן את התושבים, כי שריפה כזאת גם עלולה לצאת מכלל שליטה ולעבור למטע הזיתים או לחורש החורש הסמוך ולחלות שטחים נרחבים ואף לסכן תושבים בבתים שלהם. זוכרים מה שקרה בשריפה הגדולה בקרמל? זה בהחלט משהו שעוד עלול לקרות שוב בקיץ הזה למרבה הצער. כן, אז זו סכנת שריפת פסולת, שהיא בעצם סכנה כפולה, כמו שהסברת. ויש מפגעים כמובן לא רק דרך הנשימה, לא רק דרך האוויר. נכון, יש לאתרי הפסולת, יש להם גם מיצים משלהם, זורקים פסולת מגוונת, לפעמים גם פסולת ביתית, בכל מיני מקומות בסמוך לנחלים, או בשטחים שהם, שטחים שהם מחלחלים למים, והמיץ של הזבל, כמו שהרבה אנשים אוהבים להשתמש במונח, המיץ הזה מחלחל בסופו של דבר למי תהום, או בחורף כשהגשם... יורד כאן, הוא שוטף את הפסולת הזאת ומחדיר חומרים מסוכנים לתוך מי התהום. מי התהום פה מזוהמים ממילא, כי גם הביוב במחוז הצפון עדיין לא מטופל בחלק מהמקומות וזורם בנחלים במקום בצנרת למקומות שאמורים להיות מכונים של טיפול בביוב. אז מה עושים, ליאורה? ספרי לנו קצת על המאבקים שלכם. מה שאנחנו עושים זה אנחנו קודם כל משתפים את התושבים במאבק שלנו, במפגעים האלו שפוגעים בחד משמעית בבריאות של כולנו,
ואנחנו מזמינים תושבים לפנות אלינו, אנחנו משתדלים להפעיל לחץ על כל הרשויות ועל כל מי שאמור להיות אחראי לפי חוק לטפל בבעיות האלו. חוץ מזה, זה המקום להגיד לתושבים בכל המחוז שלשרוף זבל, אפילו גזם שנראה לכאורה תמים, זה דבר מסוכן, זה לא מומלץ, וזאת לא הדרך לטפל בשום פסולת. שריפה היא דבר שהוא בסופו של דבר עלול לסכן אותנו. אנחנו מזמינים תושבים לפנות אלינו עם כל מפגע של ביוב או של פסולת שהם נתקלים, ואפשר לפנות אלינו באמצעות האינטרנט או באמצעות הטלפון, וזה בהחלט יכול לעזור. ליאורה אמיתי, אני רוצה מאוד להודות לך. תודה. תודה רבה לך, והמשך צפייה נעימה.